טוב, אז ככה, למשחק קוראים קוביות, סבבה? העיקרון של המשחק זה לבחור שתי אחיזות על הקיר, יחסית די רחוקות אחת מהשנייה, לזרוק את הקוביות, ולהגיע במספר שצוין על הקוביות לאחיזה הבאה. בואו נתחיל ונראה איך זה יוצא. תפוס? תבחר שתי אחיזות. זאת והאדומה בצד. האדומה בצד, שמה. אוקיי, זרוק שתי קוביות. מעולה, כמה יצא לך? 7. להגיע ב7 אחיזות, כרגע אנחנו מגדירים את זה 7 אחיזות רק עם הידיים. סבבה? רגליים לא חשוב, אתה יכול לשים רגליים איפה שאתה רוצה. זה 1, 2, 3 צלע. מעולה. 4, 5, 6. יש לך עוד אחיזה, אתה חייב לא. וצלע, חזק. מעולה. שתי ידיים וסגרת אותו. מצוין.